סיכום. אז מה למדנו היום? חזרנו קודם על מה שלמדנו בשיעור הקודם, על בית נקודות. נקודה אחת שלמדנו זה תגין. למה הרשימה ההתלבשות נקראת תגין? כי היה תהליך. בזיווג בנור חוזר היורד לרשימה ההתלבשות, שגרמה לרשימה ההתלבשות לצאת. אחר כך האור חוזר הזה ממשיך להזדקך, והאור הזה יצא, האור חוזר היורד יצא מהמדרגה, אז התגין חזר, ועוד פעם נהיה רשימה ההתלבשות. אז בגלל התהליך הזה, שרשימה ההתלבשות יוצאת מהמדרגה וחוזרת, היא נקראת תגין. ובזה סיכמנו את כל הנושא של טעמים, נקודות, תגין ואותיות. נקודה שנייה שלמדנו בשיעור הקודם, שכתר משאירה, יש לה כלי של נקבה, אבל לא, יש לה כלי של זכר, אבל לא כלי של נקבה. ומחוכמה עד יסוד יש גם רשימה של זכר וגם כלי, גם זכר וגם נקבה, ובמלכות יש נקבה, אבל אין זכר. זה למדנו בשיעור הקודם, כדאי לעבור על זה. בשיעור הזה אומר לנו, עושה לנו חזרה כדי להסביר לנו תהליך שקרה כשבא פרצוף החדש, פרצוף אב. אז כדי להבין את התהליך, אומר לנו בואו נעשה חזרה על מה שלמדנו עד כאן. תן לנו בחזרה הזאת כמה נקודות חשובות כדי שדרכם נבין את כל החזרה. אז היה פה הרבה טקסט, ויש הרגשה אולי שלא הבנו כלום, כי היה הרבה מלל. עכשיו בשביל זה אנחנו עושים סיכום, כדי להבין מה למדנו פה. אז עוד פעם, למדנו שתי נקודות בשיעור הקודם, לחזור עליהן בנקודות, בסיכום של השיעור הקודם. עכשיו אנחנו לומדים שכשבא התפשטות בית, שזה פרצוף אב, קרה פה עוד תהליך. עוד לא דיברנו על התהליך שקרה, רק הסברנו מה קרה שיצאה התפשטות בית. וזה חזרה על כל מה שאמרנו עד כה, רק חזרה מתומצתת. אז בואו נראה את הנקודות של החזרה. אז דבר ראשון שאמר לנו בחזרה, שאנחנו מדברים תמיד על כך שמלכות לא יכולה לקבל אור ישר. אז מה היא עושה במקום לקבל אור ישר? עושה זיווג דעקה ומקבלת אור ישר רק בכלי של אור חוזר. זאת אומרת שהמלכות שאנחנו מדברים עליה היא רק אור חוזר, היא לא משהו אחר. זו נקודה ראשונה, פשוט. הרי אי אפשר לקבל אור במלכות, לכן כשבא אור היא דוחה אותו, עושה זיווג דעקה ויש לה רק אור חוזר. אז לכן הוא אומר שהתפקיד של המסך בראש הוא לעקב אור העליון ואחר כך להתפשט לבחינת המלכות. הלאה. זה נקודה ראשונה. אחרי שהמלכות התפשטה ונהייתה גוף, אז זה לא המלכות הרגילה, זה מלכות שהיא אור חוזר. אז הוא אומר שאחר כך היא מזדככת בעקבות הביטוש. מה מזדכך? רק המסך זה תמור מזדכך, ולא המסך זה ראש. זה גם ידענו. הלאה. אומר לנו עוד, דיברתי איתכם על כל מיני ספירות, ספירת כתר, ספירת חוכמה, ספירת מלכות. אומר, אני רוצה שתדעו על מה מדובר. כי אנחנו מדברים בשם ספירות, אבל בעצם מדובר על הקומות שיצאו, שכולם מלכות בעצם. למה כולם מלכות? כי על מי מדובר? מדובר על המלכות שהתפשטה ממעלה למטה, אם הוא חוזר. אז אני מדבר, כשאני אומר למשל ספירת חוכמה, על מי אני מדבר? על המלכות שהתפשטה ונעשתה פה כלי בנקודה הראשונה. כשאני אומר בינה, למי אני מתכוון? לכלי הזה שנעשה פה. הלאה אומר לנו עוד ידיעה, תדע לך שהרשימות שאני מדבר שנשארו במדרגות, איפה הם נשארו? בכלים האלה שיצאו בנקודות, בכלים שלא חוזר. כי אני לא מדבר על ספירות לבד, אני מדבר, הם גם לא נשארו בתוך המלכות, הם גם לא נשארו בראש. איפה הם נשארו? איפה שהאיר האור. איפה האיר האור? באור האב. אז הם נשארו באור האב. באיזה אור האב? כל אחד במקום שלו, לפי התהליך שלמדנו. הלאה. נקודה נוספת שהוא מסביר לנו, שלמדנו את זה גם בחלק ג',
שכאשר המסך עלה למעלה, הוא העלה אינפורמציה לראש. איזה אינפורמציה? של מה שקרה בגוף. מה קרה בגוף? הוא אומר, אני ראיתי שבגוף על דלת אני לא יכול. על ג' אני יכול. וכן הלאה. אבל זיכרון ממה שהיה לי בדלת יש לי, אני רק לא יכול לעשות זיווג דרכה על דלת. אז המסך עלה לראש. כשהמסך עלה לראש, אז הוא העלה אינפורמציה של דלת ג' וכשנעשה זיווג דרכה בראש, אז המסך הזה שעלה לראש, אז הוא מסביר לנו, הוא אומר, כשהוא נמצא בראש, זה בגלל שהרשימות הן שקטות. מה זה רשימות שקטות? שלא היה כוח, או לא היה הרגשה, אני רוצה. למה? כי הם הזדקחו מהיכולת שלהם לרצות. רק בגלל שהם התקללו עם הזיווג של הראש, אז התעורר בהם, עוד פעם הרצון, והם ירדו למטה למקום הגוף. למה? כי בזיווג שהמסך שעלה לראש, בזיווג שעשה עם הראש, הוא קיבל שני דברים. א', הוא קיבל את זה שפתאום הוא הרגיש, הרשימות השקטות האלה התעוררו, אני באתי מגוף. עוביות. ודבר שני, הוא קיבל את זה שהוא יודע להיות ראש. אז הוא יורד למקומו בגלל העוביות, ועושה זיווג דרכה בראש ומתפשט לגוף. וזה נקרא התפשטות ב'. על התהליך הזה אני רוצה לדבר. על התפשטות ב' החדשה שקרתה פה, כי היא עשתה לי תהליך. על זה אני רוצה לדבר. בואו נסכם את זה בנקודות. נכון, זה מפחיד כשיש הרבה פרטים, אבל לא לפחד. זה לא הרבה פרטים, זה פשוט צריך לסכם אותם. עכשיו בנקודות, תראו כמה זה פשוט. נקודה ראשונה. דיברנו על שתי נקודות עיקריות שלמדנו בשיעור הקודם. נקודה ראשונה, על תהליך של תגין, שהרשימת התלבשות יצאה מהמדרגה וחזרה, לכן היא נקראת תגין. נקודה שנייה שלמדנו, על כך שכתר, יש לו רשימה של זכר, אבל לא של נקבה. ומחוכמה עד יסוד יש רשימה גם של זכר וגם של נקבה, דהיינו גם תגין וגם אותיות, ובמלכות, יש אות, אבל אין תגין. יש נקבה, אבל אין זכר. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. עכשיו הוא רוצה להסביר לנו הלאה. נקודה הבאה. מבקש להסביר לנו על תהליך שקרה כשיצא פרצוף אבא נקרא התפשטות ב'. אולם, לפני התהליך, רוצה להסביר לנו איך בכלל יצא פרצוף אב, ועושה לנו חזרה על מה שלמדנו עד כה. נקודה הבאה. המלכות שהייתה באינסוף, שנקראת הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שנקראת ההשתוקקות, הפרטיות, לא מקבלת אור ישר. נקודה הבאה. הכלי שמקבל אור ישר הוא רק מלכות שעשתה אור חוזר והתפשטה ממנה ועצמה לבחינת גוף חדש שנקרא אור האב, כלי דאור חוזר. נקודה הבאה. כאשר אנו מדברים על הזדקחות, אין הכוונה הזדקחות בעוביות, אלא רק הזדקחות בעוביות המסך. נקודה הבאה. כל המדובר על ספירות, מדובר על הכלים שיצאו בתהליך הנקודות.
ולא על ספירות שיש בראש, אלא רק על המלכויות שהם הפכו להיות כלים. נקודה הבאה, כל הרשימות דה התלבשות והרשימות דה הוויות שאמרנו שנשארות בגוף, נשארות רק באור האב ולא בראש. נקודה הבאה, כאשר המסך הזדקך ועלה לראש, הוא העלה רשימות לראש. נקודה הבאה, כשהמסך שעלה לראש התקלל בזיווג בראש, הוא קיבל בית בחינות. בחינה אחת שהתעוררה האוביות שלו שהוא בא מגוף, ובחינה שנייה שהוא למד להיות ראש. נקודה הבאה, כתוצאה מזה שהמסך דה ראש, התעוררו הרשימות דה אוביות שלו, הוא ירד לגוף לבחינה ג' כי ד' נאבדה, ומתוך הנקודה השנייה הוא יכול היה לעשות זיווג דעקה ולהתפשט, לעשות ראש ולהתפשט לגוף, וזה נקרא התפשטות ב' פרצוף אב. עד כאן היום, תודה רבה.